من أول يوم شو اسمك؟ مالي وولف. قد كم عمرك؟ 21. נשואה? מנכ"ל של אללה נהיה לי הערבי הזה. ואתה נותן לו ונותן לו. כשתשלם לי כמו תאופיק, אז אני אעבוד. כשתעבוד כמו תאופיק, אני אשלם לך כפול. אני יוצא לי איזה שעה ואני אחזור. את הסידורים שלך, אתה לא תעשה לי על חשבון השעות עבודה. די, מאיר, הוא אומר לך שיש לו סידורים, מה? שתקיע, את מה את מתערבת? אלו, אלו, דבר יפה. וואלק, וואלק, זה אחותי, אני אדבר אליה איך שאני רוצה. לך תסמוך על ערבי. מזמן אמרתי לך לפטר אותו, הוא והבן שלו. הריון ראשון? זה הדבר הכי יפה והכי אמיתי שיש. ההורים יודעים? אל תיגע ככה באבא שלי. חלאס! אני אומר לך חלאס. מישהו יכול להסביר לי בבקשה מה קרה? יש עוד משהו שאת רוצה להוסיף? אבא. כן? אני בהיריון. מה? מסוגלת לעשות הפלה.